רוצים להיכנס להייטק אבל אתם לא כאלה טכניים? יש סיכוי שקסטמר סקסס זה בדיוק בשבילכם. היום נמצאת איתנו יהודית, קסטמר סקסס מנג'ר מג'ונו ג'רני, שתספר לנו קצת על העבודה שלה ותשתף טיפים מעניינים לכל מי ששוקל להיכנס לתפקיד הזה ולהייטק בכלל. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, מוזמנים לעשות את זה עכשיו. ככה תקבלו עדכון ברגע שיצא סרטון חדש. פתיח ונתחיל. בתור Customer Success, אני הפונקציה שמתווכת בין המוצר לבין הלקוחות של החברה. נשמע כמו הגדרה די רחבה, זה נכון. הסיבה היא שמדובר בתפקיד מאוד מגוון והוא נראה קצת שונה בכל חברה. בסרטון הזה אספר איך הגעתי לתפקיד ה-Customer Success ולאן אפשר להתקדם ממנו, בתקווה שזה יעזור לכם להבין אם זה בשבילכם. אבל קודם, בואו נבין מהם תחומי האחריות של ה-Customer Success. Customer Success מטפלת בלקוחות החברה מרגע שהם קנו את המוצר ועד לחידוש החוזה וחוזר חלילה. באופן כללי, מטרת ה-Customer Success היא להקטין ככל האפשר את ה-Time to Value, כלומר לקצר את הזמן מהרגע שהלקוח קנה את המוצר ועד הרגע שהוא מתחיל להפיק ממנו ערך. וכמובן, לוודא שהמוצר מספק את הסחורה עבור הלקוחות ומאפשר להם להגיע לתוצאות העסקיות שבגללן הם קנו את המוצר מלכתחילה. לפני שניכנס לעומק, אני רוצה לשתף אתכם בדרך שלי למשרה הראשונה שלי כ-Customer Success, שגם הייתה הכניסה שלי להייטק. בגיל 20 פתחתי משרת תיווך קטן בירושלים ונכנסתי לעולם המכירות, עד שבבוקר אפור אחד ברשות המסים שאלתי את עצמי למה אני לא נמצאת עכשיו על הדשא של בן גוריון. החלטתי ללכת על זה ותוך 4 חודשים התחלתי תואר בלימודי אפריקה ופוליטיקה. במהלך התואר התראיינתי לעמותת טק 7 שמקדמת יזמות וטכנולוגיה בנגב. והתחלתי לעבוד שם בתור מנהלת פעילות הנוער. במקביל להיותי סטודנטית לתואר השני, התקדמתי בעמותה לתפקיד סמנכ"ל לתפעול, תפקיד שחשף אותי לעשרות חברות הייטק וסטארט-אפים מהדרום ומישראל בכלל. אני אדם לא טכנולוגי, אבל בזכות טק 7 הכרתי המון אנשים מהתעשייה, והרגשתי שיש לי הזדמנות טובה להיכנס להייטק. זה דרש ממני לקפוץ למים, אבל זה לגמרי היה שווה זה. פונקציית ה-Customer Success נמצאת במרכז החברה. יש לה המון ממשקים, כולל עם הפיתוח, עם המוצר, עם השיווק, עם מחלקת המכירות, ואיך לא, עם הלקוחות. במילים אחרות, Customer Success מכירה את המוצר ואת הלקוחות בצורה הטובה ביותר ונמצאת בממשק ישיר עם רוב המחלקות בחברה. לכן אפשר לומר שאחרי שתצברו קילומטראז' מספיק בתפקיד של Customer Success, כנראה שכבר תדעו לומר מה האזורים שהכי מעניינים אתכם. אם אהבתם את עולם ה-CS ואתם נהנים מרגעי הצלחה עם הלקוחות, תוכלו להישאר במחלקה ולטפס בסולם ההיררכי, מנהל צוות, מנהלת מחלקה, VP וכן הלאה. אם בא לכם לגוון ואין לכם רקע טכנולוגי, תוכלו להתפתח למוצר, מכירות או אופרציה. ואם יש לכם רקע טכנולוגי, אתם תוכלו להביא ערך מטורף למחלקות הטכנולוגיות. ככה שלאן שלא תלכו, תביאו איתכם נקודת מבט קריטית, נקודת המבט של הלקוח. לשמחתי, אני עובדת בארגון שמעודד יזמות פנים-ארגונית, ונותן לי אפשרות לקחת על עצמי פרויקטים ויוזמות נוספות בתחומים שמעניינים אותי. כשחיפשתי מקום לשתף את הידע העצום שלמדתי מהלקוחות שלנו בג'ונו על האתגרים בעולמות פיתוח העובדים, עלה לי הרעיון לפתוח פודקאסט בנושא. למזלי, קיבלתי תמיכה מלאה מהחברה, והיום הפודקאסט הזה עוזר לנו להנגיש ידע לקהילת ה-HR בישראל. מתלבטים אם זה מתאים לכם? הנה כמה דברים שאולי יעזרו לכם לדעת אם זה בשבילכם. קודם כל, יש לתפקיד הזה שני צדדים, צד השירות וצד הביזנס. חלק השירות כולל לתת מענה ללקוח, להיות זמינים ולספק פתרונות יצירתיים גם לאתגרים שמעבר למוצר. בצד הביזנס, התפקיד הזה ידרוש מכם להבין את היעדים העסקיים שבגללם הלקוח רכש את המוצר שלכם. וכמובן, האחריות שלכם תהיה לוודא שהוא משיג את אותם יעדים ולנהל תהליכי אפסלינג וחידוש חוזה בצורה מקצועית. כמו שכבר הבנתם, כל התפקיד סובב סביב המוצר. לכן חשוב מאוד שתתעניינו במוצר, כי רק ככה אתם באמת תוכלו להצטיין בתפקיד שלכם. מהסיבה הזאת, העצה שלי עבורכם היא שתנסו לחשוב קודם לאילו תחומים אתם נמשכים, ואחר כך תבינו לאיזה ורטיקל בהייטק כדאי לכם לכוון. למשל, אם אתם מתעניינים ברפואה, נגיד שאפילו התנדבתם במד"א, וזה נשאר תחום שבאופן טבעי יש לכם משיכה אליו, אולי שווה לכם לכוון לארגונים מסקטור ה-Healthcare או Medical. זאת אומרת, תכוונו לעבוד בחברות שתוכלו להזדהות איתן ולהבין את המוצר שלהן. וכמובן, אם זה המצב, תקפידו לציין את זה בראיון העבודה. לא רק הרקע המקצועי, אלא גם תחומי העניין שלכם, שיש להם רלוונטיות למוצר של החברה. שורה תחתונה, אם המוצר מעניין אתכם, יש לכם הבנה עסקית וגישה טובה לאנשים, יכול להיות ש-Customer Success זה בדיוק בשבילכם. מקווה שזה עזר, מוזמנים לשאול עוד שאלות בתגובות, או חפשו אותי בלינקדין, יהודית מג'ונו ג'רני.